צריך לראות אותו, איך הוא נהיה אדום שהגיע. נו, זה דבר טוב, לא? אני לא יודעת, מה יהיה שהם יעזבו? נעמי, שון הוא ילד גדול, אני בטוח שהוא ידע להתמודד עם כל מה... סליחה להפרעה, הוא אמר שזה דחוף. מי? אני אריק רוסו, מפקד סוכנות אקו. זה הסגן שלי, אדי, אנחנו צריכים לדבר. נעמי, אני חייב לנתק. תוכלי להשאיר אותנו רגע לבד? מה הולך פה? אגם שלמה מתייבש בקצב מבהיל. בבדיקות שעשינו מצאנו שאריות EX9 במים. זה פשוט לא יכול להיות. EX9 עדיין לא קיים בשוק. אנחנו הצגנו אותו פעם אחת ביריד מסחרי בקופנהגן. בדיקות המעבדה היו חד משמעיות. אז יש לכם טעות. אנחנו הצענו רק כמה בקבוקונים עם ה-EX9 והם אצלי בכספת. אני אשמח לראות אותם.